אני שחר, אני המעצב של בי15. זהו, הייתי קצת סקפטי בהתחלה, אמרתי כאילו להיתמר, עזוב, כאילו. אני נשוי ויש לי הורים ואחיות, ואני באמת דואג למה שיקרה במדינה הזאת. יש אנשים שהמצב המדיני חשוב להם, ויש אנשים שהמצב הכלכלי חשוב להם, כל אחד מהסיבה שלו. מגיעים מחיפה, מגיעים מירושלים, מגיעים לעבוד, לתת 18 שעות ואחרי זה לנסוע עוד שעתיים הביתה, כי וואלה, אין מה לעשות. אנחנו מדברים על איזשהו, בוא נגיד, אזור גיאוגרפי של הכנסת, שאומר, כל דבר עד התהום הוא בסדר מבחינתנו. והתהום זה... התהום זה נתניהו. חד משמעות. זה הגלידה זה בדיחה, והבית זה בדיחה, הכל זה בדיחות, הכל זה להסיט את הדיון, וזה שמדינת ישראל נמצאת באחד המצבים הכי גרועים שהייתה בהם עשרות שנים. על מה אתה רוצה לדבר? על הכלכלה, על חינוך, על ביטחון. 6 שנים הרסת המדינה. בוא ניתן למישהו להראות שהוא יכול לעשות אחרת. וואלה, היה פה די טוב פעם, כאילו, אני זוכר אותה כזה את העלייה. והיא נגמרה. וכל שנה אנחנו יורדים עוד קצת. אני לא יכול להגיד לך למי להצביע. אני רואה את המפלגה הזאת, אבל היא לא מייצגת, אבל יש שם כמה אנשים שיהיו חברי כנסת מדהימים ומייצגים אותי. תיקחו את הקול שלכם, תצביעו להם. היינו 500 אלף איש בכיכר המדינה בסוף המחאה החברתית. כש500 אלף איש האלה יקומו, ילכו לקלפי ויצביעו. אני בטוח שאף אחד מה500 איש שצעדו בכיכר, לרגע אחד לא חושבים שנתניהו מייצג אותם.